כולם היום איתכם. מיינקראפט, גיים מיינקראפט, אותו דבר. והיום בפרק הזה אנחנו נבנה לנו חדר אוכל. כמו שאתם רואים אנחנו סיימנו, כאילו אנחנו עשינו כזה דבר וסיימנו את החלק הזה של הזה. עכשיו אנחנו בונים חדר אוכל. תשמעו, אם יהיה קטעים שאבא שלי, אחותי, אח שלי ייכנסו לחדר וכאילו ואני אעצור את הסרטון כי מפריעים ממש, כאילו אני אעצור את הסרטון, אני אעשה פאוזה. טוב, אז היום המטרה של הפרק שלנו זה לבנות חדר אוכל. טוב, אז יאללה, אז מי בעניין? טוב, יש לי גדר. יוני? רק הפרה. גדר וטוב. לא ידע אושקה. אני דקה חוזר יוטיוב. יוטיוב אנחנו חזרנו. סבתא שלי נכנסה עליי. פשוט ככה, וואלה. זה משנה. מה? מה זה? אני לא רואה את עצמי, יש, נגמר הבאג. נו, ועכשיו? הנה אחי, אני שם כאן עוד מיטות. זה יהיה גם החדר לראשונים שהצטרפו אלינו לערוץ. לראשונים, אבל רק לראשונים. כמה אנחנו? 2, 3, 4, לשתיים הראשונים שהצטרפו אלינו לערוץ. אני לא יכול, אני קצת חולה. יצאתי, הולך לתת? מה פיצצת יומו? למה יצא? ניב. איפה את... ניב. אני נבדוק אם הוא בשיחה. זה הוציא אותי. אז אתה קוקסיני. למה? למה? יש שם כל מיני דברים שאנחנו יכולים לקחת. להקשיב. רק הפרה. העלית את זה לאיקיוב? הסרטון הראשון מעלה, ועכשיו אנחנו באמצע הסרטון שני. רגע, אני כבר... אבל זה די להרוס, די. מתי אני אוכל לראות אותו? מחר, סטה. לא, מתי? היום בערב נודד. עכשיו ערב, עכשיו לילה. נו, כאילו עוד מעט, נו, מה אתה מזין את הסרט? מי זה כאן מולי? אני עכשיו. אני צוות מולי. איזה ילד. מקסים! מה? מקסים, נכון אם אני רוצה לשים דלת, איך אני הופך אותה? כן, בגלגלת של העכבר. אתה עושה? אוי. הנה, צריך לבלוק את זה. איפה אתה הרסיד לי? הנה, תראו, כל זה אנחנו נעביר לכם. הנה, עוד מיטה. בדיוק חיפשתי עוד מיטה. סליחה שאני עייף פה. אבל שתבינו, לא שאנחנו בקטע של מנהרות, אבל כאילו... היום אנחנו בקטע של בנות. ניב לא נראה לי בקטע של בנות. הוא יותר בקטע של בנים. לא? איך מסתכל כאן מיטה? בוא סתכל. אני? לא, כולם. למה זה יקום? נודר, מה? למה זה יקום? לא יודע. מקסים, אתה שומע את זה אחר כך, נכון? דפקתם את הדלת חזק, אה? אני שם מיטה בחדר האוכל. לא, זה מיטה. שמתי את ה... זהו. אני גנב לי את הדלת. איזה גנב, מקסים. כמה מיטות יש שם? אנחנו לא צריכים יותר דלת. יש שם 4? יש איזה לג בדלת. זוז.
נכון יש לו? אומייגאד, כמה שמת. אומייגאד. נכון, יפה, נודר יפה, נכון? עשית את הסרטון השני או שעוד לא? נוסעים על ברזלים. אתה כבר התחלת את הסרטון השני או שעוד לא? התחלתי, זה כבר... אני כבר באמצע 5 דקות. אני 5 דקות כבר באמצע סרטון. אתם רואים איזה ילדים מטומטמים הם? יוטיוב. זה כבר. אני בניתי גם בית אוכל? איפה אתה? לא בקיץ יוסי, אתה אין לך ממש... אבל מה אתה מטומטם? בונים את הבית אוכל בתוך האדמה ירוק, שינן. בוא אלינו, בוא אליי, ניב. בוא. בוא סתכל איפה בונים אותה. אוי, גם לך חופרים בוואטסאפ. איפה אתה? מה אתה דפוק? בוא למנהרה. נו בוא למנהרה, נו. למה לא ראית מה לא? בוא למנהרה! מה? קח מקסים, מתנה, מקסים, מאחוריך. מתנה. לחם! וואי. נו בוא אלינו, ניב. בוא אליי, בוא. אני רוצה להעלים את זה אבל בוא אליי שנייה, נו קוסמת. זה לא נעלם לי, הדבר הזה. קיצר, אבל אל תבוא, יודע מה? בא לי, אבל אחי, זה לא נעים. די! אתה בוכה? לא רוצה להיכנס. אתה בוכה. חכו שנייה, אבל צריכים איפה לבנות חדר אוכל. איפה נבנה חדר אוכל? בא לכם כאן נבנה חדר אוכל? אי אפשר להיכנס. לא, אתה עושה זה כאן. אבל איפה נבנה חדר אוכל? אלביים. לא שתי חדרים. יוני. מה? למה הרסת פה? איפה נבנה חדר אוכל? אז כאן יהיה חדר אוכל, לא רוצה. בואו תעזרו לי. עוד פעם זה יצא לך. מה אתה עושה? לא. אבל כאן יהיה חדר אוכל, מה אתה דפוק? לא. נו מה אכפת לך, נו? לא, אתה הורס כאן את הכל. אז איפה יהיה חדר אוכל? טוב, ביי. נו, איך אני אעשה? נו איפה החדר אוכל, נו? כאן? לא. אז איפה? זה הקטנים. מקסים. מה? איך אני שם תמונה בתוך התוכנה? בתוך מה? אחי, למה הרבשתי ככה? בגלל דבר. יש לו את הבאג הזה של ה-F9. איפה? נכון? יוטיוב שאני לוחצת. אני הייתי בבנייה. אז זה שהרס לנו את הבית נכנס. באמת? מודרן. אז מביא אותי כאן. לא תגיעי. הוא לא אדמין. אני להביא לו, להעיף אותו? כן. אני מעיף אותו. תעיף כבר, נו. יוסי נאמר לכם במה הוא טוב, במה הוא מקצוען, בלבנות חדרים. זה הפוטנציאל שלו. מה זה? תסתכלו מה עשה המניאק הזה. מה אתה עושה, יוסי? משהו. מה אתה ממזר? כן. רגע, איפה יוסי, נו? לא תמצא אותי. איזה בת, תסתכלו מה הוא עושה. פשיחי בקטע של מנהרות, אה? לא איפה אתה, יא מניאק? נו, אני לא צריך איתכם, נו יוסי בלה. אין בעיה, סקור את זה. מה? איך ידעתי שהוא עושה את זה? זה סיוע. אתה לא צריך לרוץ עליו.
איך, נו, חלאס כבר, חלאס. נו, תראי, אם אתה לא מפסיק את זה, אז אני... אני לא יכול להוסיף את זה, זה ארוך. נו, אז חלאס כבר, נו. תבני חדר אוכל. מה כואב לך בלבנות חדר אוכל, קוסמת? אין בעיה, אזכור את זה. אם עוד 5 דקות אין פה חדר אוכל... אם עוד 5 דקות אין פה חדר אוכל... אז... 5 דקות זה הרבה. אה? 5 דקות זה הרבה. אז תעשי ב5 דקות. מצאנו כאן משהו. למה אתם עולים למעלה? יוני, אתה הורס את ה... הנה אתה ים, זה... איך הגעת אליי? אבל חלאס, תבני חדר אוכל, נו. כואב לך לבנות חדר אוכל? מה אפשר להביא, מאמה? ניב, ניב. בודד, ליבי עוד קורא לה. נו, מה זה? למה זה מלכת יחור? אוי, זה קורה פה נודר. אתה בונה אבל כן או לא, נו? מי אני? כן. כן. אתה מקצוען. לא, אבל זוז, אני שם כאן דלת. יש שם מקום פרטי. אבל אני שם פה דלת, נו חלאס! נסי ילד. מה אתה רוצה לבנות? זוז, אבל אני שם פה דלת. נו, תהרוס את זה. תרוס לבד. הרסתי. אתה תקבל קיק, נו חלאס. יאללה, ביי, קיק. יאללה אחי, אני אעשה נקודה. מה קרה? סתם, בוא. אנחנו רוצים אבל לעשות פה משהו, הבנתי אתכם. נו. אתם בקטע של מנהרות ואתם מוכנים, הבנתי. זה השטח פנוי? בואו נראה. יוטיוב, יש להם עוד בדיוק 3 דקות עד שהסרטון נגמר. בואו נראה מה הם יספיקו לעשות. יש לכם 3 דקות. יש לכם 3 דקות. זה. וואי. אבל אתה לא רואה משהו. וואי. היא צורחת. לא. כפרה, אני מצלמת את כל סרטוני הפורנו. איך נקרא לו? מקסים. וואי, איך יצא. אפשר להצטרף? לא. אורגיה, נו, מה אכפת זה לך? רק אני והבעל שלי. סתם. בטח כל מי שגבר שיבוא אחריי, כל מי שגבר יבוא אחריי. יוסי, יוני, בוא אחריי. יוני, אני רוצה לעשות לך את זה. יוני, בוא אליי. יוני, תקפוץ עליי. יוני, לא, תקפוץ עליי. רגע, למה אתה לא קופץ? כן, איך נקרא לו? נקרא לו יוסי. אתה גונח, אחי, יותר מדי חזק. אתה עושה את הסרטון ליוטיוב או לא? אנחנו כבר 13 דקות בסרטון, יא קוקסינל. אז היית אומר. יש לנו בדיוק עוד דקה. מה אתם שמים פה? זהו. נו יוני, איך קוראים? יוסי, יוסי, אני מעיף לך קיק, סליחה. אי אפשר להיכנס לבעל שלי. אפשר, טוב יוטיוב, אז אנחנו נמשיך את הפרק מחר, כי כבר אנחנו מאוחר, סתם לא מאוחר, אומר לא מאוחר, פשוט אין לי כוח, כי זה יעלה גם את הסרטון 2 שעות ואני חייב גם לערוך, גם לעשות את אימו שלכם, אתם מבינים? מישהו יתחבר. פריב קטן בלי. טוב, אז יוטיוב, אז אנחנו נמשיך את הסרטון בפרק הבא, שזה יהיה מחר. אנחנו
הוא רוצה פה לעזור לנו. אני אומר לכם מה נעשה. בינתיים כאילו שלא תהיו אותנו, אנחנו רק נבנה את החדר, אחי. אז ביי, ואני יותר מאשמח שתעשו לייקים. ביי.